שלום לכולם. בסרטון הזה אכין מדריך קצר, שבו אראה את השלבים ליצירת לוח PCB מותאם אישית. תחילה נפתח פרויקט חדש בתוכנה EasyEDA. לצורך ההדגמה, אכין פס לדים שניתן לשלוט בו באמצעות מיקרו-בקר. נתחיל בלתכנן את הדיאגרמה שלנו. זהו המקום שבו נתכנן את המעגל. בגלל שאני רוצה לשלוט בלדים עם המיקרו מעבד, עליי להתחיל עם פינים של נקבה בשביל ליצור חורים מתאימים. שימו לב שאני יכול ליצור את התצוגה של הרכיבים, מה שאומר שזה יראה לי איך זה ייראה במוצר הסופי. לאחר ששמתי את החורים, אני יכול להתחיל לתכנן מה יהיה מחובר אליהם בלוח. אתחיל עם הנגדים, בגלל שהם יקבעו מה יהיה הזרם שיגיע לנוריות, אז נהוג לתכנן את זה בצורה הזאת. כפי שניתן לראות, בחרתי בערך הדפולטיבי של 10 קילו אום, אבל במציאות צריך לשים נגד של 220 אום בשביל שהנוריות ידלקו כמו שצריך. חשוב לשים לב לסוג של החותמת שיש לרכיבים. כלומר איך הם ישפיעו על הלוח עם החורים, שטחי נחושת או נקודות הלחמה. הוספתי נקודת אדמה, כך שהזרם יזרום מהמעבד אל הנגד, ואז כלפי מטה לנורית ולאדמה. לאחר שהכנתי את השרטוט הבסיסי של הדיודה והנגד, אשתמש בהעתיק הדבק על מנת לחסוך את הזמן בבנייה מחדש של המעגל. בשביל לחבר את הרכיבים, אני יכול להשתמש או בכלי של החוט, או ללחוץ על הקצה של הרכיב, וזה ייתן לי לחבר את זה לרגליים של הרכיבים האחרים. וידעתי להשאיר חור אחד ריק בשביל שיוכל לחבר אליו את האדמה מהמעבד. חשוב לשים לב ולזכור את הדברים הקטנים האלה בשביל לוודא שהכל מחובר כמו שצריך בצורה הגיונית. עכשיו, לאחר שסיימתי עם התכנון הדיאגרמה, אני יכול ללחוץ על הכפתור להמרה ל-PCB שנמצא בצד ימין למעלה. הפעולה הזאת תיקח את כל הרכיבים שהנחנו ותמיר אותם לחותמת המתאימה שלהם. בגלל שעשיתי שינויים בדיאגרמה, התוכנה מוודאת שאני רוצה לעדכן את הלוח שלי. התוכנה סיימה להמיר את כל הרכיבים לחותמות המתאימות, ועכשיו אני יכול להתחיל לעצב את ה-PCB. אני אתחיל בסימון הלוח שלי סביב הרכיבים. לאחר שסיימתי את השלב הזה, אני יכול להתחיל לסדר את הרכיבים שלי בתוך הלוח, בסדר שיראה את כיוון הזרם מהפינים אל האדמה. אגדיל קצת את הלוח שיהיה לי קל יותר לעבוד. אזיז את הרכיבים עם העכבר או עם החצים ואסובב אותם בלחיצה על המקש. בדרך כלל נשים קודם כל את הנגדים ורק אז את הלדים. הקווים הכחולים שאפשר לראות הם חיבורים שאמורים להיות בין הרכיבים ועדיין לא יושמו. אשתמש בהם בשביל לדעת איך למקם את הרכיבים שלי ביחס למתח ההזנה וההדמה. אשים כל חלק כך שהחלק החיובי פונה כלפי מעלה והחלק השלילי פונה כלפי מטה. בשביל להזיז את כל הרכיבים בבת אחת, אסמן אותם עם לחיצה שמאלית ואגרור אותם למיקום הרצוי. אפשר להשתמש גם בחצים. לאחר שסיימתי עם מיקום הרכיבים, אני יכול להתחיל לסמן את החיבורים אל המעבד. השלב הזה מאוד חשוב על מנת לוודא שכל מי שרואה את הלוח יוכל להבין מה צריך להתחבר לאן, גם אם הם לא מכירים את תהליך הכנת הלוח. אסמן את חיבורי הפינים עם טקסט ברור, תוך כדי שאני מוודא להדגיש איפה האדמה ואיפה הכניסות. יש לחזור על השלבים האלה לכל הכניסות והיציאות בלוח. לחיצה כפולה בשביל לערוך את הטקסט. לא לשכוח שאחד מהחיבורים הוא אדמה, ובגלל שזה משנה איזה אחד זה, נשתמש בקווים הכחולים בשביל לדעת איזה פין. אבחר את כל הטקסט האדום בלחיצה על קונטרול, תוך כדי שאני לוחץ עליהם עם העכבר. אשנה את השכבה לטופ סילק. בצורה הזאת הטקסט שיודפס על הלוח יהיה לבן וקריא בקלות. אנקה את הטקסט הלא רלוונטי בשביל לא לבזבז מקום סתם. לקבץ את הלוח לגודל הנדרש, בגלל שלוחות גדולים יותר נחשבים לא לחוצים ויכולים להשפיע דרמטית על המחיר של הלוחות כאשר קונים בכמויות. לאחר שסיימנו עם תכנון הלוח, נתחיל את החיבורים. נשתמש בכלי החיווט האוטומטי של התוכנה בשביל לחבר את כל הרכיבים. תחילה נלחץ Route, ואז Auto Routing. אלה הם החוקים של החיבור האוטומטי.
זה המקום שבו נבחר את זווית הפנייה והגודל המקסימליים של כל חיבור וכבל. נבחר בזווית פנייה מקסימלית של 45 מעלות, בגלל שזוויות של 90 מעלות יכולות ליצור בעיות בהמשך. עכשיו שהחיבורים שלנו מוכנים, הלוח שלנו נחשב מוכן ואנחנו יכולים לראות איך ייראה הלוח הסופי שלנו במודל תלת-ממדי. התוכנה המירה את העיצוב שלנו למודל תלת-ממדי עם כל הרכיבים והשבלונות במקום. קצת קשה לנווט פה, אבל תופסים את זה עם הזמן. אפשר לראות את כל החיבורים והכבלים על הלוח, ככה זה ייראה גם במציאות. אפשר גם להסתכל על זה בדו-ממד. כאן זה יראה רק את החתימות של הרכיבים והחורים. בגלל שהעיצוב שלנו פשוט מאוד, התוכנה עשתה את כל החיבורים בשכבה העליונה בלבד. אפשר גם להוסיף טקסט ייחודי בשביל להראות לאנשים שזה שלכם. אני אוסיף נוצר על ידי בחלק התחתון של הלוח, כך זה לא יסתיר שום רכיבים ויהיה לי מספיק מקום לרשום מה שאני רוצה. אשנה את הגודל של הטקסט כך שיכנס בצורה נוחה בתחומי הלוח, ואבחר את השכבה שתהיה bottom silk, ככה שיהיה רשום בלבן ברור למטה. בגלל שאנחנו עובדים עם לוח דו-ממדי, זה יראה כאילו זה הפך את זה לתמונת מראה, אבל אין מה לדאוג, זה אומר שזה עבד כמו שצריך. בואו נראה איך זה יצא. נמקם את זה ככה שיהיה קל יותר לראות. אוקיי, נראה מגניב. עכשיו לשליחה למפעל. קודם כל נשמור את הקובץ עם Ctrl S, ואז נייצא את הקובץ שלנו לאתר של המפעל של JLC PCB. תחילה עלינו להריץ את הבדיקה האוטומטית של טעויות עיצוב קריטיות, בשביל לוודא שאין לנו חיבורים שיוצרים קצב או חוטים חסרים. אחרי שסיימנו, אנחנו יכולים ללחוץ להזמין את ה-PCB או להוריד את הקובץ ולייצא אותו לאתר בעצמנו. נעשה את זה בצורה הזאת. נריץ את הבדיקה שוב, רק בשביל לוודא, ואז נשמור את הקובץ עם שם מתאים. בגלל שכבר שמרתי אותו לפני, אלחץ ביטול, אבל אם עדיין לא הורדתם את הקובץ המעודכן, אתם צריכים להוריד אותו פה. עכשיו נלך לאתר של jlcpcb.com. ונתחבר לחשבון שלנו. יש ליצור חשבון חדש אם אין, או להתחבר לחשבון הקיים. עכשיו יש ללחוץ על Instant Quote, בשביל להעלות את הקובץ גרבר שלנו. פה נוכל להעלות את הקובץ הסופי שלנו. נלחץ הוסף גרבר. העלאה יכולה לקחת כמה שניות. עכשיו שההעלאה הסתיימה, אפשר לראות תמונה של הלוח שתכננו. יש לדעת שתקבלו את הלוח בלבד, מבלי הרכיבים, אלא אם תבקשו שהמפעל יחבר לכם אותם. אם יראה שיש מספיק בקשות, אכין סרטון שמסביר את הדגשים החשובים של שירות זה. בנוסף לזה, יש לוודא שמשתמשים בחותמת לרכיבים המתאימים. לדוגמה, החותמת שאני בחרתי מתאימה לרכיבים מסוג ספציפי שלא באמת אפשר להלחים ידנית עם כלים רגילים, ואלה הם לא הרכיבים שאתם מכירים בדרך כלל. אני בוחר בכמות המינימלית של 5 חתיכות. בנוסף לזה, אני יכול לבחור צבעים נוספים ל-PCB שלי, אבל זה מגיע עם החיסרון של עלויות נוספות וזמן נוסף בייצור של הלוח במפעל. יש הרבה הגדרות נוספות, אבל ההגדרות הרגילות בדרך כלל בסדר לסוג הזה של הלוחות הפשוטים. אני אסיר את המספר הסידורי בגלל שהוא לא רלוונטי בשביל הלוח רב טיפוס הקטן שלי. בחלק הזה אפשר לבקש מהמפעל שיחבר את החלקים שלכם בעצמו, אבל אסור להדליק את זה מבלי לעשות חקר מקדים בנושא.
יש שלבים חשובים שצריך לוודא לפני שמדליקים את האופציה הזאת, על מנת לוודא לוחות תקינים וזולים. בגלל שהעיצוב כל כך פשוט, שכבה אחת תספיק. ככל שיש יותר שכבות זה יהיה יקר יותר. אני גם אשנה את דרך המשלוח למשלוח האיטי יותר, מכיוון שהוא זול בהרבה והלוח לא דחוף לי. כפי שניתן לראות, משום מה השינוי בצבע מוסיף הרבה עלות, אז הפעם אשאיר אותו ירוק מכיוון שזה רק מראה חיצוני ולא משפיע על הביצועים. המחיר ירד בהרבה, ועכשיו שווה ערך לכמה חטיפים. מחיר די הוגן בהתחשב בזה שהכמות הזמנה מינימלית היא 5 לוחות. זה טוב לדעת בדיוק על איזה דברים העלות מתפזרת, וכך אפשר לדעת שאתם מקבלים את התמורה הכי טובה לתשלום ולא תבזבז כסף על תכנון לא נכון. לאחר שטיפלנו ברוב הדברים שהעלו את המחיר, זה אמור לעלות בסביבות $5 ללא משלח. עכשיו שאני מרוצה עם המחיר של הלוחות, אני יכול לשמור את התוצרים לעגלה שלי ולהזמין את זה. המחיר הכולל עם המשלוח יוצא באזור המחיר של ארוחה חמה, אז זה יוצא די משתלם. מפה כל מה שנשאר זה רק לשלם ולבחור כתובת למשלוח. הנה כמה דוגמאות ללוחות שהצבתי בעצמי תוך כדי שימוש בתוכנות אלה, ושלחתי לייצור במפעל של JLC PCB. זהו הסוף של הסרטון. תרגישו חופשי לשאול שאלות בתגובות, או לבקש סרטונים על דברים נוספים בנושא.